אז תכונה כללית. Zn לכל n. לכל n. Zn פלוס Zn כפול Zn. או חוג קומוטטיבי עם יחידה. כן. זאת אומרת, לכל n, כל n שלא תיתנו לי, Zn שלי הוא חוג קומוטטיבי עם יחידה. זאת אומרת שמבחינת... מבחינת חיבור, יש לי פה חבורה קומוטטיבית, ומבחינת כפל, יש לי פה סגירות לחיבור, יש לי פה קיבוץ, ויש לי פה פילוג, ויש לי פה איבר יחידה, ויש לי פה חילוף. זאת אומרת, מה לכאורה חסר לי? מה דיברנו? מה חסר בחוג קומוטטיבי עם יחידה כדי שהוא יהיה שדה? ההופכיות. עכשיו בואו נראה מה קורה, מה אומר התנאי. התנאי אומר עכשיו ככה. זה תכונה אחת שהיא מבחינת בדיקה לא קשה לבדוק שבאמת Zn עם התכונות האלה באמת מקיים חוג קומוטטיבי עם יחידה. דבר שאנחנו יכולים לבדוק, תכונה-תכונה. כמובן, אם אתם רוצים, אני אציין פה שאפס הוא איבר ניטרלי ביחס לחיבור, ואחד הוא איבר ניטרלי ביחס לכפל. עכשיו, השלב הבא זה, השאלה היא, מתי אנחנו יודעים שהדבר הזה הופך להיות שדה? אז פה יש כבר משפט יותר רציני, שאותו אני לא אוכיח, אבל אני אוכיח כיוון אחד. משפט אומר שעבור N ראשוני, N ראשוני, אם ורק אם Zn שדה. זאת אומרת, מתי יש לי תכונת הפיכות? רק כאשר n שלי הוא ראשוני. זאת אומרת, זה בעצם אומר, קיימת הפיכות רק כאשר n הוא ראשוני. זאת אומרת, אם אני חוזר לדוגמאות, Z5, Z7, Z11. Z5, Z7, Z11. שדות. ואחרים, כמובן Z2 ו-Z3, פספסתי את השניים הראשונים. לעומת זאת, כל אלה שהם לא ראשוניים, הם לא שדות. מה הבעיה פה? מה הבעיה? למה Zn הוא לא שדה? למה Zn עבור n שהוא לא ראשוני הוא לא שדה? מה? בדיוק. עכשיו אני הולך להגדיר עוד מושג אחד אחרון בנושא הזה של שדות. וזה באמת, אני גומר תכף שדות. אנחנו מגדירים מה זה מחלק אפס. הגדרה. מספר A נקרא מחלק אפס עם A כפול B שווה 0,
כאשר גם A שונה מ-0 וגם B שונה מ-0. אוקיי, מספר הוא מחלק 0, אם ורק אם אני אכפיל אותו במשהו, אני אקבל 0, ושני המספרים הם לא 0. לדוגמה, איפה פגשנו את זה? ב-Z4, ב-Z4. 2 כפול 2 שווה 0, למרות ש-2 שונה מ-0. לכן 2 הוא נקרא מחלק 0. אך... זה כפל ב-Z4. זה כפל ב-Z4. בסדר, אבל ככה הגדרת את פעולת הכפל. ככה הגדרת את הפעולה. רגע, אבל זה לא... זה אומר ש-Z4 הוא כן צריך להיות שווה. רגע, שנייה, רגע. עוד לא אמרתי. עכשיו טענה. בשדה אין מחלקי 0. לכן Z4 לא יכול להיות שדה. למה? כי מצאתי בו מחלק 0. לכן Z4 אינו שדה, כי יש בו מחלק 0. נכון, אני אומר, הסיבה שהוא לא ראשון, הסיבה ש-Zn הוא לא שדה עבור n לא ראשוני, זה בגלל שאין בו מחלקי 0. זה הסיבה. כלומר, יש תכונה כללית שבשדה בכלל אין מחלקי 0. עכשיו, ב-Zn, בעצם מה שאני הולך להגיד באופן כללי עכשיו, הראיתי לכם דוגמה שב-Z4 יש מחלקי 0, לכן הוא לא יכול להיות שדה. נכון? באופן כללי, לכל n שאינו ראשוני, Zn, לא, ב-Zn יהיו מחלקי 0. למה? כי אם n הוא לא ראשוני, כי אם n אינו ראשוני, אנו יכולים לכתוב אותו איך? כ-n שווה ל-m כפול k, כאשר m ו-k מספרים שלמים שקטנים מ-n. זה פירוק אמיתי של, n, נכון? לדוגמה, 6 זה 3 כפול 2, כאשר m ו-n, m ו-k, גדולים ממש מ-1 וקטנים ממש מ-n. זאת אומרת, יש לי, אני יכול לכתוב אותו כמכפלה של שני מספרים, שקטנים ממנו, והמכפלה נותנים לי את n, נכון? כי זו התכונה של להיות לא ראשוני. ברגע שיש לי את זה, מה אני יודע? ואז, מה קורה אז? מה קורה עכשיו? למה זה בעצם גומר לי את העבודה? אם יש את הפירוק הזה? כי עכשיו, אם אני אכפיל את m כפול k ב-z, לא, ב-zn, אם אני אכפיל אותם ב-zn, זה שווה הרי ל-n וזה שווה ל-0, לכן m ו-k בחלקי 0. אני אחזור על זה, אני אחזור על ידי דוגמה. נניח ש-n שווה ל-6.
נניח שאין שווה לשש. אז אני יכול לכתוב, נוכל לכתוב מה? n שווה ל-3 כפול 2. נכון? אבל עכשיו, מה זה 3 כפול 2 ב-Z6? זה שווה ל... זה שווה ל-0. לכן 3 ו-2 בחלקי 0. כן. נכון. מה אם נגיד 5 כפול 2 ב-Z5? אין לך, 5 הוא 0. אין לך 5 ב-Z5. אה, כי זה 0. זה 0. אין לך 5. כן. נכון. נכון. אז בעצם מה זה אומר לי? אז מה בעצם המהלך הזה אומר לי? שאם N שלי הוא לא ראשוני, אני יכול לכתוב את ZA ב-ZN, אני יכול למצוא שני מספרים שהם לא 0, שמכפלתם תיתן לי 0, ולכן זה אומר לי, לכן זה מבטיח לי שב-ZN יהיו מחלקי 0, לכן במקרה כזה, לכן... לכן ב-ZN עבור N לא ראשוני יש מחלקי 0 ולכן זה אומר לי ש-ZN אינו שדה. זאת אומרת, את הכיוון הקל, את הכיוון הקל של הטענה שניסחתי הוכחתי פה. הראיתי לכם שאם N לא ראשוני, הוא לא יכול להיות שדה. יש כיוון יותר קשה שאותו אני לא מתכוון לו... אותו אני לא מתכוון להוכיח, והוא לומר את הכיוון ההפוך. שאם N ראשוני, אז N חייב להיות שדה. בסדר? אז לכן, בסיכום... זה בדיוק האפס שהופיע לך במקום שלא ציפית. ברגע שהופיע לך אפס במקום שלא ציפית, זה אומר שאתה מחלק אפס. כי הרי אתה מצפה איפה שיהיה לך אפס, אם זה אפס כפול משהו, או משהו כפול אפס. אם משהו לא אפס כפול משהו לא אפס, נותן לך אפס, זה בדיוק מחלק אפס, אז זה מפיל אותך. זה האפס הבא, 2 כפול 2. בניגוד למה שקורה ב-Z5, שאין לך את ה... אין לך אפס במקום לא צפוי ולכן הוא שדה. כן. נכון, נכון. לכן זה Z2 גם שדה. הוא שדה עם שני איברים. לכן בסיכום, עבור N'ים ראשוניים, יש לנו שדות. סופיים, שדות סופיים, ZN, בעלי N איברים. זהו. אז בעצם עכשיו, בזה אני בעצם מסכם את הנושא של שדות. בעצם אומר... לא, 0 ZN מינוס 1 זה N איברים, בסך הכל. לכן אני בעצם מסכם את הנושא של שדות ואומר יש לנו שדות אינסופיים שזה Q, R ו-C ויש לנו שדות סופיים ZN עבור N הראשוני. אתה יכול עכשיו להביא דוגמה מה עושים? עכשיו בוא נגיד לך ככה. אתה, איפה אנחנו נשתמש בזה עכשיו? עכשיו הנושא הבא שלנו הוא פתרון מערכות משוואות. אז עכשיו, אתה בדרך כלל רגיל שאנחנו נפתור מערכת משוואות עם מקדמים ב-R, נכון? זה מה שבדרך כלל עשינו. מה? אז עכשיו במקום R,
במקום ארץ זה עכשיו מה אני אכניס? שדה. או מרוכבים, או שדה סופי, או ממשיים. זאת אומרת, עכשיו, את כל הטכניקה של פתרון מערכות נשארות, ובעצם את כל הקורס באלגברה לינארית, במקום לעשות רק מעל R, אני יכול לעשות מעל כל שדה. בדיוק את אותה טכניקה, רק מה משתנה משדה למשנהו? הקבוצה והפעולות, זה הכל. לא, מה פתאום? מה לבדוק? אם זה שדה, לא. עכשיו נגיד אתה רוצה לפתור מערכת משעות מעל C. אז אנחנו נלמד איזושהי טכניקה שפותרת מערכת משוות. כן, אבל שאלה שאני צריך לשייך כל מה? אם אתה תבדוק שוב עכשיו את כל התנאים, לא. אם תשאל שאלה ישירה הוכח, זה ודאי, אבל אם... אתה לא נשאל על זה שאלה ישירה אלא פטור בעצם זה, אתה לא צריך שום דבר, אתה רק משתמש בכלים. אוקיי. כן. בשדה סופי כן, כמו שראינו בדוגמאות האלה. שדה אינסופי, זה הפעולות הרגילות של Q של R של C. במקרים האלה, תמיד אתה יכול אולי... השאלה אם אני יכול לקבל נגיד משהו שמוגדר אחרת, נגיד שזה... אבל אז יגידו לך מה הפעולות. זהו, אז זה השאלה. אם יגידו לך, ויגידו לך כך, אז זה שדה, עכשיו תעבוד עם זה, זה משהו אחר. אוקיי. אני אומר, תמיד יכולים להגדיר לך קבוצה פעולות, לומר לך, זה שדה, עכשיו תעבוד עם זה. זה יכולים להגיד לך. אוקיי.